שלום לך, דוקטור אלמגור. שלום רבקלה. זה נורא מרגש, את יודעת, כי פתאום השילוב הזה של נחצ'י מן וישראל גוריון, שניהם בני גילי, אנחנו שומעים שיר על נמל תל אביב שצעיר מאיתנו בשנה אחת, כי אנחנו ילידי 35, והנמל ב-36. אני אמרתי בטעות 46. 46, כן, הנכדים שלי כבר בהרבה. כן, כן, שנתיים לפני קום המדינה, לא, זה היה הרבה קודם. נכון, לא היה נמל, ואנחנו אז השיר, ובאמת השילוב הנהדר הזה, גם ישראל שמשמר את כל החן הגדול שלו והכל, ונחצ'ה שממשיך להלחין ברכה גדולה. אני בעצם רוצה לדבר היום על תופעה מיוחדת במינה, בתולדות הזמר, הזמר העולמי גם. ישנו שיר אחד שהוא ככה אבן דרך וירטואוזי, זה השיר שדני קיי הגדול שר בשעתו במהירות מסחררת את השמות של כל מלחיני המלחינים הרוסים, לובצ'בסקי וקצ'בסקי וצ'קובסקי וכדומה, ורימסקי קורסקוב וכדומה. זה שיר נהדר שבעקבותיו היו לו חיקויים של תום לרר, וגם אצלנו בארץ עשו שירים, שמות של סופרים, שמות של מלחינים שונים. אבל מסתבר שהשיר הזה, שהוא באמת נחשב כאילו דני קיי המציא את הז'אנר הזה, נולד אצלנו בעברית לפני שדני קיי שר אותו, וזה היה באותו טקס שאנחנו חוזרים אליו כל שבוע בשעה הזאת. היו זמנים על בימת היכל התרבות, שהיה צעיר מאוד בתוכנית המיתולוגית ההיא. על הבמה, הבמה הייתה עצומה, והיו עליה עמדה תזמורת גדולה שיצחק גרציאני ניצח עליה, והייתה מקהלת צדיקו והמון זמרים ומלחינים, והיה גם פסנתר גדול. והנה לפתח, אחרי כל ההוא-הא וכל הזמרים והלהקות והמקהלות ששרות, לפתע פתאום ניגש אל הפסנתר גבר אחד, התיישב ליד הפסנתר, ובלי שום תזמורת ובלי שום ליווי ניגן את השיר הזה הנפלא, שהיה בעצם הסמל המסחרי. אבל מתי התחיל השיר הזה? לא ב-1960, הרבה קודם. לא, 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 השיר הזה בוודאי, השיר הזה הוא מהשירים של שנות ה-30 ו-40. כתב אותו השחקן רפאל קלצ'קין, איש הבימה שגם כתב את "האמיני יום יבוא" ובערבות הנגב ושירים אחרים, אבל זה מהשירים מאוד אלתרמנים. זה בדיוק בתקופה שאלתרמן כתב למטטה ואחר כך ללילה לו, ומי ששר אותו, אלכסנדר יהלומי. איזה איש מתוק. איש מדהים, שפסנתרה נפלא, שר, וגם הוא היה בלילה לו, ואת השיר הזה שכתב לו רפאל קלצ'קין הוא שר. אני חושב שזה היה עד היום מדהים לשמוע את השיר הזה. כל אז השם גולדנברג היה אחד השמות הפופולריים ביותר, כי היו המון, היית פותח, כמו שכתוב כאן, פותחים חיפשתי גולדנברג, בטלפון חיפשתי, ראיתי ונרגזתי, גולדנברג עם ככלבים. המון, אם את תחסי גם היום, תחפשי בספר הטלפונים, כהן או לוי או אלמגור, תמצאי שם רבים רבים. אבל כאן השיר הזה, ויש פה בין כל, הוא שר במהירות כשהוא מנגן לבד, פורט על הפסנתר ושר, והוא שר את זה עשרות שנים. זה הסמל המסחרי של אלכסנדר יהלומי הגדול. בסך הכל נפטר ב-2003. זאת אומרת, 9 שנים בסך הכל, הוא היה בן 92. כן, הוא היה באמת מן הענקים האחרונים. היה יקיר תל אביב כמובן, קיבל פרס אמי, אבל הוא היה קונפרסיה. קונפרנסיה עם מבטא פולני. כן, והוא היה לו את המבטא הזה, והוא היה תמיד לבבי ונחמד וקצת ציני, עם עניבה או בעצם עם פרפר כזה, והיה שר את הדברים. עכשיו בעצם הוא כאילו כאן מלגלג על כך שכולם בתל אביב אז, או חלקם הגדול, גולדנברגים, אפילו אדון סעדיה גולדנברג, וגם קריין ברדיו גולדנברג. סעדיה ורדיו זה תמיד היה גם אצל אלתרמן חרוז נחמד. אז בואו נשמע את השיר הזה שכמו... אני גם משמעת את ההקדמה של חיסקי כשמזמין אותו ל... נדר. וזה באמת, והרגע היה נורא מרגש לראות אולם במה גדולה, פסנתר אחד, איש אחד יושב ושר באופן באמת מבריק את השיר של קלצ'קין, שהוא עצמו הלחין אגב יהלומי, על גולדנברג. אז אבנר חיסקיהו, בבקשה. ועכשיו לפי בקשת משפחת הגולדנברגים, תשמעו מפי הפזמונאי אלכסנדר גולדנברג את השיר יהלומי. סליחה. מפי יהלומי את השיר גולדנברג. חברים
ביקש מזמן כבר שגמור את העניין כבר עם הגולדנברג הזה הוא עם פורטר של לולבים בספר טלפון חיפשתי ראיתי ונרגשתי גולדנברגים ככלבים שם יש זליק משה גולדנברג מיינקת שושה גולדנברג רופא שיני גולדנברג שטחן רב חיים גולדנברג בעל קולנוע גולדנברג ובית מרגוע גולדנברג מסחר הבגד גולדנברג נהג של אגד גולדנברג אדון סעדיה גולדנברג קריין ברדיו גולדנברג בית חרושת שמעון אלכסנדר שר שותפות ביחד עם שלמה לייזר גולדנברג. באתי פעם למסיבה, אוי כדעת, שם ביחד יושב לו קיימא גולדנברג עם אלבר זיימא גולדנברג ומיסיס חנה גולדנברג עם מישושנה גולדנברג אומר הגב בגולדנברג כליש כבר סבא גולדנברג כמל סווארים גולדנברג כחקיבארים גולדנברג גברת מוסיה גולדנברג אומרת דוסיה גולדנברג אתמול נסעת גולדנברג מתי סיבלת גולדנברג שם התכסה שם גולדנברג כחדרסה שם גולדנברג והתחרושת שמעון אלכסנדר שר שותפות ביחד עם שלמה לייזר גולדנברג אני ברחוב עברתי אמש ופוגיש ילדה כשמש אצבע יופי, עין טופי, מתוקה ועוד יותר שיחי אלני, סליחה, מה שמך? מביטה אחורה, מואה גולדנברג ציפורה היא כבר ידעתי גולדנברג אולי את מזה לי כמו שגולדנברג מנקד שושה גולדנברג רופא שלי גולדנברג שלך רבי חיים גולדנברג בלכונו גולדנברג קופית מרקו גולדנברג מסחר בקד גולדנברג נעד שלג גולדנברג אדון סעדי גולדנברג קריין ברדיו גולדנברג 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 בית חרושת שמעון אלכסנדר שר שותפות ביחד עם שלמה לייזר גולדנברג גולדנברג